איך אתה רוצה לחנך אנשים לשלום, כמו שאנחנו פה יושבים עכשיו, מנסים להגיע להסדר טוב רק בינינו לעצמנו, שבין הילדים שלכם, מראיינים אותם, תגיד לנו, אני רוצה להיות שהיד, להיות שהיד זה טוב, אני רוצה למות, אני רוצה לעבוד יהודים. אתה חייב להגיד שמי שמחנך אנשים להסתה, זה לא מערכת החינוך הפלסטינית וזה לא אנשי החמאס. מספיק ישראל, מספיק שהם יראו את הכיבוש, מספיק שיראו את השוטרים ואת החיילים במחסום בשביל שהם ירגישו הסתה ושנאה. מה אתה חושב שהם צריכים לבוא ולהגיד להם הישראלים רעים? לא, חשבנו שהם ממש מלאכים, כי אלה דווקא שעצרו את אבא שלי היו ממש בסדר. כן. הבוס שלי ממש מתוק, והם לא עושים לנו בעיות במחסום. מי זה צריך להסיט את זה? צריך להחדיר את זה למערכת החינוך? אתה מרגיש שיש לך שני לאומים, ערבי וישראלי? שני לאומים? אני מרגיש שאין לי אף אחד מהם אמת בינתיים. אני מרגיש שיש מדינה שאני חלק אזרח בתוכה ונקראת מדינת ישראל, ואני מרגיש שאני נולדתי כערבי. אין לי בעיה עם זה. השאלה מה אני עושה עם הלאה, איך אני תופס את זה אחר כך, מה אני עושה עם הלאום שנולדתי בתוכו, ומה אני עושה עם המדינה שנולדתי בתוכה. ביום השואה היא עמדה בחולצה לבנה וקראה בקול מתוך קלסר שחור. היא חייכה אליי ואני המשכתי לשבת. היא הפסיקה לחייך אליי כי לא עמדתי בצפירה. מה קרה לי? מה קרה לי? מה קרה? ישבתי עצוב עם דמעות בעיניים. מה קרה לי? מה קרה לי? מה קרה? ישבתי עצוב עם דמעות.